השבת נקרא על הנס המופלא של קריעת ים סוף. אלא שהדמות המפתיעה באירוע הזה היא לא משה, שהרים את המטה וקרא את הים, ואפילו לא נחשון בן עמינדב שזינק בגבורה אל המים. האיש המפתיע בסיפור הזה הוא דווקא פרעה הרשע. האיש הזה, מלך מצרים, מתעורר בוקר אחרי מכת בכורות ושואל שאלה מאוד מוזרה. מה זאת עשינו כי שילחנו את ישראל מעובדנו? אם הפסוק הזה היה עומד לכשעצמו, יכולת לחשוב שמדובר במלך אדיר, העומד בראש אימפריה חזקה ומשגשגת, שבאמת לא מבין למה, עשינו את השטות הזאת, וסתם, שחררנו את העבדים שלנו. אבל הרי המציאות אחרת לגמרי, מדובר במלך של ארץ מוכה ואומללה, מפורקת לרסיסים, שמלקקת את פצעיה אחרי 10 מכות נוראיות. אתה באמת לא מבין, אדון פרעה, למה שילחתם את ישראל? הרי אתה בעצמך רצת באמצע הלילה, התחננת למשה ואהרון שישראל כבר יצאו ממצרים. איך אתה מסוגל לקום יום אחרי וכאילו לא קרה כלום, לרדוף אחריהם בביטחון כזה? ארדוף, אשיג, אחלק שלל. הלו, שכחת מה קרה רק לפני רגע? כשאנחנו לומדים תורה, בדרך כלל אנחנו לומדים איך להתנהג מהסיפורים על הצדיקים, מאבותינו הקדושים. אבל לפעמים יש משהו חיובי ללמוד, ללקט ניצוצות של אור דווקא מהרשעים. לפרעה הרשע היו הרבה תכונות רעות, שקרן, אכזרי, עקשן, רודף בצע. אבל תכונה אחת טובה הייתה לו, שאותנו רוצים ללמוד ממנו, יכולת ההתחדשות. היכולת המופלאה לא להתפעל בכלל ממה שהיה קודם, לא להיחלש מהכישלונות של העבר, להתחזק ולהתגבר לא משנה מה היה ולנסות שוב. מי שמצליח לסגל לעצמו את התכונה הזו, להתמודד עם ההווה, לחיות את היום בכל הכוח, כאילו לא היה אתמול, זוכה לנכס יקר ערך לחיים. עם ישראל קרוי ראשית, קודש ישראל להשם ראשית תבואתו, כך אומר הנביא ירמיהו. הוא מתאפיין ביכולת המופלאה להתחיל תמיד מבראשית, גם אחרי הנפילות הקשות ביותר. בדיוק כמו הלבנה, גם בשיא החושך, כשנראה שהיא כבר נעלמה ולא תשוב עוד, פתאום היא זורחת מחדש ומתחילה להאיר. זה נכון במישור הכלל, כששלוש שנים אחרי השואה הנוראה, קמנו מן האפר וזכינו להקים את מדינת ישראל ולנצח את אויבינו. וזה נכון כמובן גם במישור הפרטי, אצל כל אחד ואחת מאיתנו. להתחדש, לנסות שוב ולהצליח. שבת שלום.